שיש כאלה בתוכנו שחושבים אחרת מאיתנו. אני בהחלט מקבל את העובדה שיש כאלה שהם כבוד לריבונותה וינסו לקעקע את ביטחונה. כל מי שינסה לעשות את זה בעל המחדל הזה יגבה ממנו מחיר יקר, מחיר כואב. אני רוצה... כפי שאתם רואים, גבירותיו הרבותיי, בקצה הימני, התחתון של המסך הוא אביו של רפנל מושכל שנהרג בלבנון. זו קבוצה של הורים שכולים וקבוצה של מילואימניקים שהתפרצו לתוך האולם בזמן נאומו של אולמרט וקוראים לעברו קריאות. הראיתי לו אלבום תמונות של בני, הוא לא הזיל דמעה, הוא לא מצמץ, לא הזיז לו בכלל. אדם כזה אטום לא מכיר ולא יודע מעולם אדם אטום כזה. הממשלה הזו, שאחראית למחדל, תלך הביתה ומהר. ראש הממשלה צריך לשלוח הביתה ומהר.